שלנו, לכל בני האדם, לכל בני נוח, ובכלל זה גם לעם ישראל. הנה אנחנו מתקרבים אל יום ט"ו בשבט, שהוא ראש השנה לאילן, וראש השנה לאילן זה מושג שיש לו השלכות בתחום ההלכתי, שאינן כל כך נוגעות בימינו לרוב בני האדם, אבל זה חג שבו נהגו היהודים מאז ימי הביניים לאכול בו פירות. יש שמחה על אכילת הפירות. ואני שואל שאלת תם, וכי לא מצאנו על מה לעשות חג קים על פירות? הרי כל הצרות של האנושות, לפי המסופר בתורה, התחילו מאכילת פרי, מאכילת עץ הדעת על ידי האדם הראשון, ומאז יש צרות בעולם, כך שמבחינתה של היהדות היה מן הראוי, לכאורה, שאנחנו נעלים את עניין הפירות, וודאי לא נעשה על זה חג. והאמת היא שצריך להסתכל קצת יותר לעומק בסיפור של עץ הדעת בתורה, כפי שהוא מסופר בכתובים עצמם, מוכפי הפרשנות של עם ישראל לדורותה, ואז אנחנו רואים שהדברים הם אחרת לגמרי. הרי אם אנחנו מסתכלים בתורה, נאמר, ויצב השם אלוהים על האדם למור מכל עץ הגן אכול תאכל. הפסוק הזה, אם אנחנו לוקחים אותו כפשוטו, וכך באמת צריך לקחת אותו, אומר שהאדם הראשון היה מחויב בתור מצווה, נאמר ויצב. ואותו פסוק הוא המקור גם של שש המצוות הראשונות של בני נוח לפי התלמוד. הפסוק מחייב לאכול מעץ הדעת, כי הרי צריך לאכול מכל עץ הגן. כל זה כולל הכל, כולל עץ הדעת. אלא שלאחר מכן מיד מופיע פסוק נוסף בתורה, ומפרי העץ אשר ומעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אם כן, יש לנו פה שני ציוויים סותרים, הציווי הראשון שמחייב לאכול את עץ הדעת, והציווי השני שאוסר לאכול את עץ הדעת, זה מה שנקרא בספרות ההלכתית, באופן קלאסי, מצוות עשה ומצוות לא תעשה, והעיקרון אצלנו שמצוות עשה דוחה לא תעשה, יוצא לפי זה שהאדם הראשון היה צריך לקיים את מצוות העשה, דיינו לאכול מעץ הדעת, ולא להימנע מאכילתו. אלא שבכל זאת, איך ניישב את הפסוק השני? כי ביום אכולך ממנו מות תמות, זה התשובה. כלומר, אדם הראשון מצטווה שלא לאכול מעץ הדעת, יותר נכון, לא לממש את הציווי של אכילת עץ הדעת, כל עוד אכילת עץ הדעת גורמת לו למות. נו, אז מה הוא צריך היה לעשות? נו, הדברים פשוטים ביותר. הוא היה צריך לאכול מעץ החיים קודם. קודם מעץ החיים, אחרי זה מעץ הדעת. אם אדם מקדים את החיים לדעת, אז לא רק שהדעת איננה מזיקה, אלא אדרבה, הדעת היא הרחבה של החיים. אם האדם שם את הדעת לפני החיים, הדעת הורגת אותו. יש לפעמים מצב שאדם הוא ממש אנציקלופדיה מהלכת, הוא מלא בידיעות, ומרוב ידיעות, בסופו של דבר איננו מסוגל גם לחיות. צריך קודם כל לבנות את עולם הערכים הפנימי, זה מה שנקרא עץ החיים. מתוך עולם של ערכים פנימי, מתוך שיש לאדם חיות פנימית, דבקות באלוהים בין היתר, מתוך כך, כאשר הוא ניגש אל עולם הדעת, זה הולך ומעשיר אותו, הולך ומרחיב את ליבו. זה בעצם מה שהאדם הראשון צריך לעשות, ולא עשה, ומאז הצרות שבעולם. כאשר אנחנו אוכלים פירות בט"ו בשבט, אנחנו באים לציין שאחרי תקופה של המתנה ארוכה בחורף, כאשר בחברה חקלאית האדם הולך ומתכנס לתוך ביתו בתקופת החורף. ואז במה הוא עוסק? הוא עוסק בתורה, הוא עוסק בערכים, אוכל מעץ החיים. אז כאשר מתחיל האביב להפציע, כשנקודת הראשית של הרגשת האביב ההולך וקרב, ומופיע באמצע החורף, דיינו ביום ט"ו בשבט, זה הזמן שבו אנחנו מרגישים שהגיע הזמן לאכול מכל עץ הגן, ובכלל זה גם מעץ הדעת. עץ הדעת, לפי המסורת של היהדות, היה האתרוג. האתרוג נאמר לנו בתחילת השנה שאפשר רק לגעת בו, לא לאכול אותו. ועובר כל החורף, ויש מנהג יפה אצל הרבה יהודים, ואני מציע אותו גם לידידינו בעולם כולו, לאכול ריבת אתרוגים. כלומר, אנחנו אומרים, מה שהיה אסור לנו לאכול בתחילת השנה, כיוון שעוד לא היינו מוכנים, הגיע הזמן עכשיו לאכול אותו. יש באכילת הפירות דבר מאוד סימבולי. הפירות עשויים גם מקליפה וגם מתוך. ויש שלושה סוגי פירות, אמרו לנו חכמי הקבלה. יש פירות שנאכלים לגמרי. למשל ענבים, תפוחים, תותים, אנחנו אוכלים את הכל. וזה בעצם מציין מצב של טוב מוחלט, טוב ללא תערובת של רע.
אבל יש לנו גם משימה לתקן את העולם שבו יש תערובת של רע. יש לנו שני סוגים. יש פירות שהקליפה היא מבחוץ, אבל התוך נאכל. למשל, אפוז. או למשל, אגוז. פירות אלה מסמלים עבורנו את הרע החיצוני, שאנחנו צריכים להרחיק כדי לאכול את הטוב הפנימי. ויש מצב יותר קשה, וזה הפירות שהקליפה כביכול היא בפנים. מדובר על הגרעין, הזיתים או השזיפים. אלה הם פירות שבהם החלק הנזרק הוא פנימי, הוא תוכי. ואנחנו באים, כשאנחנו אוכלים את הפירות האלה, לומר, גם כשהרע נכנס בתוך החיים, אפשר לעשות את ההפרדה, לזרוק את הרע ולשמור את הטוב. חג של ט"ו בשבט שמח לכולנו.